מה אתה מבזבז ככה מים? מה הבעיה? מה הבעיה שהכנרת שלנו מתייבשת סוף? מה אכפת מהכנרת? באמת לך אכפת מהכנרת? נו אז? אתה רוצה שלא יהיה לך מים? לא חשוב על לאף אחד. אנחנו יכולים לשתות אתה רוצה שיהיה לך מים סוף? לא. אתה רוצה להישאר ולמות? לא. אז למה אתה... בלי מים אין חיים סוף. טוב, אני אנסה את זה. טוב, עכשיו, בשביל לשתות, שימו לזרם חלש, תעצור, קח סבון, זרם במידת הצורך, סיימת לשטוף, זהו. זה היה כל כך קשה? לא. יופי, תעשה את זה. תודה.